חשבתי לבקש מרשם לזה. את יודעת מה שכולם מקבלים בגילי. נמתוח את הצבא. זה שאני פה זה טעות. אוי, זה זמני. סבא, אתה פה בקושי שבוע. תן איזה צ'אנס שנייה. אני רוצה לחזור בבית שלי. כך, זה יכול לעזור גם לך. מה זה? אתה רשא סמים? לא, לא, זה... קנאביס רפואי. כן, באישון המדינה. באישור המדינה. מה קורה, דור? הכל בסדר? אני יוצאת מרשם. אני לא רוצה לעשן את זה. אני רוצה למכור את זה. אני חייב לקנות את הבית הישן שלי בחזרה. אני הולך לאתר קשישים שזכאים לקנאביס. את החומר שהם לא מעשנים, הם ישימו בתיבת הדואר. זה אומר שעשרות קילוים של קנאביס הולכים לעבור בבית שלך מדי חודש. פרוטקשן. אהבתי. שימו מצלמות, אני רוצה פה מעקב 24/7. מי שמרים ג'וינט לאוויר, זה ניידת. אתה משוגע. אתה רוצה לגמור את החיים שלך בכלא? הגרי? זה אבא. אני מתגעגע אלייך. כמה זמן גרת כאן? 56 שנים. אני רוצה שנחזור להיות כמו פעם. אני לא זוכר שפעם הייתי בסומם. שאיפה, יש שאיפה. אתם הוכחתם לי שזקנה זה דבר יפה. ואיפה כל היופי? כל יום נולד זקן חדש. אהבתי. Yeah.